אני ראשית אני רוצה לברך את חתן כולם, את המחותנים, שיהיה בניין עדי עד, שיהיה במזל טוב, שעה טובה ומוצלחת. אני רוצה לקדם בברכה את ראש העיר ולאחל לו שיהיה בשעה טובה ומוצלחת. ראש העיר מר גרינברג, שצלח את מערכת הבחירות הזאת בהצלחה רבה. החברים שלו, שהם גם חברים שלי בליכוד, אומרים שהוא איש מאוד מאוד מוצלח. אמרו לי את זה גם לפני הבחירות או במערכת הבחירות, אבל אומרים לי את זה גם עכשיו. ואני מברך אותך, ראש העיר. הציבור החרדי הוא ציבור נאמן. הוא ציבור שהוא הולך עם מי שהוא הולך, אז הוא הולך איתו עד הסוף. הוא הולך איתו כל הזמן. גם כשהוא במצב יותר קל, גם כשהוא במצב יותר קשה. אנחנו פעם אחת ויחידה, הלכנו נגד ראש עיר. אנחנו, בדגל התורה, הלכנו נגד יונה יהב, אבל זה הדבר היחיד. גם לא כולם, אבל אנחנו ניצחנו. בכל הארץ אנחנו הולכים ואנחנו משתבחים בעניין הזה. המציאות של מה שקורה פתח תקווה, פתח תקווה היא באמת עיר מגוונת, עיר שיש בה, אתה בטח יודע את זה, עיר שיש בה ציבורים מכל החוגים, מכל העדות, מכל ה... יש לך את זה בכל המקומות. אבל יש לו כאבי ראש מזה. אני יודע, אני יודע. הוא התרגל לזה ואז הוא יתחיל לנסוע באוטוסטרדה. הדבר הכי מעניין בפתח תקווה זה שגם הליטאים וגם החסידים וגם חסידי גור וגם אנחנו הולכים ביחד. חברים, אני... אנחנו מדברים רק על החרדים אבל. יש שם מישהו שהוא חרדי כמו פעמיים. המציאות הזאת שבה אני שמעתי את הנאום של הרב פרידמן בישיבת מועצת העיר ואני התרגשתי. אני כבר כמעט לא מתרגש. אני שומע נאומים ודיברתי. שי בעבד מדבר יפה אבל. כפי שאני בעבד אנחנו נדבר אחרי זה בשם הברכות הבא. לא נורא, בסדר. אגב, הסיפור הזה עם שי בעבד הוא סיפור שאני לא מבין איך הוא יצא אחרי שלושה שבועות. אני בינתיים כבר העברתי את החוק, וזה עבר ברוב של 111 חברי כנסת. כנראה שאצלו בבית יש בעיה. אנחנו לא הוצאנו את זה. על כל פנים, אני התרגשתי מהנאום שלו, נאום באמת מרשים. אני מאוד מקווה שהקדנציה הזאת תהיה קדנציה טובה. טובה לך, בראש ובראשונה. אתה נבחר ציבור ואתה... כראש עיר אתה מייצג את כל התושבים, שיהיה לנו קדנציה טובה. אנחנו הציבור החרדי. אם אתה רוצה, תמיד יש איזה יצר הרע קטן לפגוע בחרדים, אז תעשה את זה על עץ. בקיצור, אני חרגתי ממנהגי לדבר בשבע ברכות לכבודך. אני רואה בזה הזדמנות שבאמת יפה שבאת לשבע ברכות. אני חושב שזה מראה על מידות טובות, על מציאות שבה אתה מכבד את האנשים שנמצאים איתך ביחד. אני מאוד מקווה ומברך אותך. מתי שאני נבחרתי לכנסת, כבר שכחתי את זה, כבר עבר 130 שנה, רבש"ח בירך אותי מזל טוב. ואני התפלאתי, מה מזל טוב, מה זה נוגע לעניין של... כנסת וזה, אז הוא אמר לי, הוא ראה שאני מתפלא, אז הוא אמר שתדע שעל כל דבר חדש שבן אדם מתמנה אליו, הוא צריך מזל טוב. ואני מברך אותך במזל טוב, מברך את החתן במזל טוב, ואת המחותנים במזל טוב, ושבעזרת השם תהיה לנו קדנציה טובה, ושהיא תיעצר באמצע בגלל שהמשיח מגיע. שיהיה בשעה טובה. כוח הרב גפני, הרי כל המצייצים לא לצייץ שליצמן לא יקרס עליי. הרב גפני מברך אותנו פה. עשיתי פה שולם?